שלום, כאן כפיר בדרכים מהבלוג של כפיר בדרכים. היום ביקשו ממני לעשות את אתגר הקשה. זה לנשום דרך קש מהפה, לשים פה קש בפה ולעשות... למה באמת עושים את זה? בגלל שהם נו, יש ילדים או אנשים שהיו פעם ילדים שחולים במחלה פיברודיקס, איך שלא אומרים את זה, גם אני לא כזה יודעת, בקיצור CF, ולהם יותר קשה לנשום אחרי פעילות ספורט, אז זה כמו אתגר הקש. אז אנחנו, ולנו קשה להבין את זה, אחד מהאנשים שהם חולי CF זה אבא שלי. אני ארכב סיבוב קצר עם האופניים, ואז אני אנשום דרך הקש. אחרי שאני אנשום בקש, אני אספר לכם איך זה מרגיש. זה קשה לנשום דרך הקש. זה כאילו חצי סותם לך את מרחב הנשימה. זה קשה, במיוחד אחרי פעילות ספורט. תנסו ותעשו לנו בתגובות לייק ותגידו איך... ותנסו גם